Park some around. Thank you.
חודשים כדי לאפשר לצדדים לדון בסוגיית הגבולות. לאחר שיקבעו גבולות המדינה הפלסטינית, תהיה ישראל רשאית לבנות בתחומה כאוות נפשה, דברי אבו מאזן. רשימת ראש הממשלה אומרים בתגובה שאין לאבו מאזן סיבה שווה ממש לנקוט מהשיחות. ברשימה מוסיפים שיש אפשרויות רבות לפתור את הסוגיה, וכי ההתנחלויות הן חלק קטן משטחי יהודה ושומרון. ובאמר כי נתניהו סבור שאפשר להגיע להסכם מסגרת בתוך שנה, ולכן הבנייה בפרק הזמן הזה לא תשנה את המאזן הדמוגרפי. בסילואן של מזרח ירושלים ממשיכים צעירים ליידות אבנים אל כוחות של המשטרה ושל משמר הגבול, כתגובה על התקרית שבה נורה לפנות בוקר למד את תושב הכפר בידי מאבטח, ובמונות נפצע אחד השוטרים, פצעים קלים מפגיעת אבן. המאבטח ירה כמה יריות, ואחר שעשרות תושבים חסמו את רכבו ממכלי האשפה ורגמו אותו באבנים. מן הירים ירה תושב הכפר בין 32, כמה בני אדם נפצעו, העת צלם של הטלוויזיה הפלסטינית. משרד הבינוי והשיכון אומרים שמדובר במאבטח של המשרד שהיה במדינת המחלה שוטפת ונקרא ללינץ'. חברנו שהביא ונאמר לו שהמאבטח היה בסכנת חיים וכי ירה בהגנה עצמית. 90 פלסטינים במזרח ירושלים מגדירים את התקרית פשע ואומרים כי נועדה להפסיק את אורח הדרכונים והדרישה להמשיך בהקפאת בנייה. האגודה לזכויות האזרח מתפרצת לקריאה להפסיק את החזקתם של המאבטחים הפרטיים במזרח ירושלים לדיון במשרד השיכון. הודעת האגודה נאמר כי המאבטחים פועלים ככל שיטור אף שלא עברו הכשרה מתאימה בלי פיקוח הולם ובלי הגדרה ברורה של מגבלות עבודתם. בחוף הדתי הנפרד באשקלון נפלטה מהים גופה של גבר. מהמשטרה נפלה לחברנו את האגודה אלו כי זהותו עדיין אינה ידועה. באזור בית ליד, תוכנה משטרה עצרה נערים פלסטינים וחוסים במכונית מסחרית, נהג במכונית עם חין ונחזור למשטרה, עצר בצד הדרך ונמלט כשהשוטרים קרבו אליו. הקטינים נלקחו לתחנת משטרה בנתניה, וכעת מנסים לאתר את הנהג. בשל החג, יתים צהל סגר כללי על השטחים עד מחר בחצות. במסחר במטבע החוץ ירד היום הדולר ב0.6%, בשערו היציג 3.69 שקלים ו4 אגורות. מתפתחו יאיר אלון מציינת כי בסך הכל איבד המטבע האמריקני השבוע 2% מערכו, וכי בפעם הראשונה מאז חודש אפריל יורד שערו מתחת ל3.70 שקלים. האירו עלה ב1.3% בשערו היציג 4.94 שקלים ו13.4 אגורה. עורכי החדשות, אילה מרינור ודני זקן. התחזית מיד. דיסקונט מעניק לסטודנטים פטור ל4 שנים. לא מאנגלית, מעמלות. פרטים בסניפים ובאתר דיסקונט. מחר בלי שינוי ניכר במידת החום. ביום שישי התחממות קלה. בשבת ירידה קלה בטמפרטורות. זה סוף החדשות מכל ישראל. שלום.